ושלום לשלי, מה שלומך? בסדר, דנה, שלום. עורך דין שלי נחום כמובן, והיום אנחנו נדבר על הליך לא פשוט, פשיטת רגל. נכון. פשיטת רגל זה מונח שכולנו מכירים, אבל לא כולנו מבינים בדיוק מהו. חשוב לציין שזה לא מילה גסה או מילה בעייתית. היום הרבה אנשים, בעיקר בעידן המחאה החברתית, קשה להם לסגור את החודש. זאת אומרת, מרוויחים משכורת שבקושי מכסה את השכר דירה ואת הגנים לילדים וכו' וכו'. ואז נקלעים לחובות. חודש אחד לא עבדנו, היינו חולים, קרה, נקלענו לחובות. הדבר הזה זה כמו מדרון מאוד מאוד חלקלק, כמו כדור שלג. זה מתחיל בתיק הראשון בהוצאה לפועל, כשלא הצלחנו להחזיר חוב אחד, שהתיק הזה פועל ומעקל את החשבון בנק. ופתאום הופכים להיות חייבים מסוכנים לבנק, שמעמיד את כל ההלוואות שלקחנו, את המינוס שיש לנו בחשבון לפירעון מיידי. סגר לנו את ההוראות קבע, אז גם בזק הפכנו להיות חייבים שלהם, ופלאפון וכו' וכו', ומהר מאוד אנחנו מוצאים את עצמנו חייבים למספר גדול של נושים שכולם פועלים בתיקי הוצאה לפועל, ומעקלים דברים, ומגבילים את היציאה שלנו מהארץ וכו' וכו'. המדינה שלנו, כמו הרבה מדינות אחרות בעולם, מכירות בזכות של בן אדם לפתוח דף חדש. לפתוח דף חדש בחיים. זאת אומרת, אני לא פושע, לא הרגתי ולא גנבתי. בתנאי שבאמת אתה נפלת בתום לב. בתנאי שנפלת בתום לב. אבל נכשלתי. תנו לי הזדמנות שנייה לצאת מהחובות. אני לא יכול להחזיר את החוב, אבל אני גם לא יכול להיות חייב כל חיי בהוצאה לפועל. אוקיי, אז זהו, מהו התהליך? מתחילים איזשהו תהליך. התהליך הראשון זה לבקש מבית המשפט להכריז עליי כפושט רגל, כחייב שאינו מסוגל לעמוד בחובותיו. זאת אומרת, אדם יכול לבקש להכריז על עצמו כפושט רגל. זה לא חייב שגוף צד שלישי יעשה את זה. זה יכול להיות שגם צד שלישי, יכול להיות, אבל הוא יכול גם על עצמו. יכול גם על עצמו. בשלב הזה בית המשפט נותן צו כינוס לכל הנכסים של אותו חייב. משמע, יש עיכוב הליכים, שעם ההכרזה הזאת נותנים אותה לכל תיק הוצאה לפועל. עיכוב הליכים, מי שלא מבין, זה בעצם לא יכולים לפעול כנגדו בהוצאה לפועל ועיקולים. ואף אחד לא יכול לפעול, אלא במקום אחד, בבית המשפט המחוזי, ששם הכונס הרשמי מכנס את כל הנכסים של החייב, ומחלק אותם בצורה הטובה והזולה ביותר בין כל הנושים, ולא שכל אחד... אין לי נכסים, אין לי גרוש, אין לי נכסים, נכנסתי לפשיטת רגל. במצב של אין נכסים, המצב הרבה יותר פשוט. קובעים לאורך תקופה, בדרך כלל מדובר על 4-5 שנים, סכום מסוים שצריך להחזיר בחודש, מדווחים על ההכנסות וההוצאות, ובסוף התהליך ניתן לבקש בקשה להפטר מהחובות, שבית המשפט יפטור אותי מכל החובות שלא שילמתי עד לנקודה הזאת. ובעצם יאפשר לי לפתוח דף חדש. אני פותח דף חדש בחיים, נקי מחובות, ונותנים לי בעצם בחסות המדינה הזדמנות שנייה לחיות ככל אדם מהשורה. עכשיו, יש את ההפטר חלקי, הפטר חלוט, הפטר במותנה. יש כל מיני סוגים של הפטר. כן, הטוב ביותר זה הפטר חלוט. כן, בהחלט. הטוב ביותר זה הפטר חלוט, אבל אם אני עדיין מסוגל להחזיר בשנים הקרובות, ורוצים לתת עוד איזה דיבידנד לנושים, אז ניתן גם להתלות או להתנות את ההפטר בעצם בהחזר חובות, אפילו אחרי מתן ההפטר. אז יש תקווה, למרות שלפעמים נופלים בעסקים, יש תקווה. תודה רבה לך שלי, ותודה לשולה, וכמובן לרועי, תרגיש טוב, אני מקווה שאתה בסדר.